وفوق نرخان كم سمو مدي دي ميمين ابو دي اختار مدبر ما خيرت كون با يمين اقا سمو زي مي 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 زي اي مسايم دي زي ميمين شنخان كم سمو אם יש נר חנוכים בשמאל, עוד מזיד בימין. מה הקשר? מה אני יודע, נר חנוכים בשמאל, עוד מזיד בימין. לא הוא מדבר בועד בנב שולם. הוא נמוד בקיצר. זה כבר סוף המים על פה. נקסיב ועושה למדיגת שכנתי בסוכן. לא אומר לזל בתוי חולו אין נאמן. אלה בתוי חולו. וכל איכת ואיכת נמוך נשיף תסבורך. כל יהודי שכנתי בסויכן. פרשע שהוא עושה למקדוש, הוא עושה לשמי, בייס קדושה. והנה, בבייס קדושה, שיש לנו כל איך ואיך מסועל, הנה בפסח הבייס צריך להיות מזיזה מימין. ולכן כי משמאל. ואיים עשי, מזיזה מימין, כשנחל גמיכם. שוב איך להדביר את זה, בהיינה, היית נראית, אני ארחן כי משמאל, או, דווקא איקר עניין מזיזה מימין. אמר זה מזיזה, והנה מזיזה, מם, זו, זה. זה דווקא רואים מאוד יופי. מזו זה, מה זה מזו זה? זה שלוש דברים. יש פה מם, זו, וזה. זה מרמז, יש שלוש דברים. הרייסר, קיצ'י ברכה וישראל, כן? עוד מם זה תוירה, ניתן למם יום. זו היכל עם ישראל, עם זו קוניסו. היכל עם ישראל. אה? אבל יוצרת לי, וזה היכל קודש ברכים. זה יקיים, ביי. במזוזת, מרום מוסקל השלוש דברים. מזוזת, מם זו זה, מם היא תוירה, מהם יום דמו של רבי נהוי בר סיני, לקבל התואר, בתואר שבעל פה מתחילה במהם, מה הם סיים? סיים זה במהם, בשולם. יש פה אורה, הוא ארוכה מעניינת, ואני רק אגיד לך, הנקודה בקיצר, מה הסדר השס? טוב, כל ילד יודע, דרועים, מויד, נושם, זית, קודשם תארס, כן? יש איזה סימן, זמן, נוקט, זמן, דרועים, מויד, זה לא כך פושט, לא כולם עושים ככה. הרב, מה פה עריכת בזה? מה עשה לי כה? אם, לא בטוח שתהרת בא בסוף, מתי התואר מסתיים את במהם, אז אני אגיד לך שמה בשולם, כן, זה סוף השס. אז, הוא מסיים במן, מה אם מסיים קודם שמה? מתחיל במן, מסיים במן. אז זה אם אתה שאיקצי נסוף שס, איקצי זה היה בסכת האחרון. מסיים את הארץ, מסיים את הקדנה, ובסוף. אבל אם יש סדר אחר, יש שיטה שסיים את הארץ בא לוז מסיים לנזיק. אז לא מסיים במן. אז זה במקום פלפל בזה, הוא אומר שגם אז, איקצי בכל מקרה בא בסוף. יש בעריך הזה, אף פעם לא נגע כאן, סתם, דבר מעניין, לדעת, שזה לא כך פושט, כולם יודעים שזה הסדר, תאר זה בסוף, ולא עלי בדיקי למה. אז התוירה שבר פי מתחיל, הוא מסביר, לא מומם רמז על תוירה, תוירה ניתן למם יום, תוירה מתחיל, זה תוירה שבקסב, תוירה שבר פי, מתחיל למם, נגמר למם. מה אם מסיים? מסיים למם, מסיים למם, בשולם. זי על יסור, עכשיו עם זי כוניסו, זה הקודש ברכי, זה הקודש ברכי, עם זה קודש, זה יסור, זה הקודש ברכי, עושים, זה קיילים. ישחבס, יסור, עם הקודש ברכי, ילדה, תויר, יקמיימר, תס משקה שם דו בדו, יסור המשקה שם ברייסה, ברייסה בקיצ' בריכי, וזה מזיזה, תעמם שהיא תויר, מחברת זיו עם זה. זה מזיזה מימין, אבל מתי זה? כשנרחן נקים שמאל. אני יודע, יבואי את נרחן נקים שמאל, נעוז עם זיזה מימין. נרחן נקניון על הוא ירסה חוץ דווקא. אני אסבור, נהייתה בממוד עם הצווי, וגם שהוא עסק בתוירה,
خمس ميتسز في الحمويس بين الخصوصين كم كم يش بو شو يش بو ولا يش ولا ما يش في ناس خير ما بقول أنا أجد بكتير عن كده ما بيكاها ما بقول مايمر قول مايمري يش يش ما ما يلك كتير سامي تيس ناس خير بجام of the wire ولا راك بجام هو مش شو مدي يوتر شخيخ كل يش ما خلوك يس ما دي نرخام يمكن נכון לי כזה, זה להוריד את החוץ, מה זה חוץ? חוץ שזה... הבחה גדושת. זאת אומרת, אפילו שאתה... אתה עומד חוכם, אמרת את הלמטויר, אבל בכן, יש לך, אתה יש, אז בואו תראה נסכם, תראו להעיר את זה. יש, נכון. רגע, רגע, אז מתי יכול להיות מזוזה? המקודה הוא ככה, המסר פה, נכון, יש רעסי קיצ'י בריחיב, סור, וטויר מחבר יהודי לקודש ברוך, אבל מתי? לפני חייב להיות נר חניקה. מה לא שנגמור? נר חניקה משמאל, מזיז בימין. יכול להיות הפוך. כל פעם אומרים, תאמין לך כך שמאל. לותר לא. מתי הטויר יעזור לך? מתי אתה מחובר לקודש ברוך? מתי שיהיה נר חניקה? מה זה נר חניקה? להוריד את החוץ. שאתה מתקן את המידות שלך, לא יהיה נסכינם, לא יהיה ישס. עוד הטויר יעזור לך. זה הנקודה מה שמדבר. הקודם למה? אני קודם, כל... צריך לא יראה את החושך, זה מה שאומר כאן. דבר פה בבוידה, בבוידה, כדאי, בבוידה, כדאי שהתוירה יאיר אצל אדם, יחב לו תורם כמוסמורכי, תוירה נקייה, אז אדם צריך להיות תוהור מסנס חלם, מישס, אחרת, התוירה לא יהיה פולרוב. יוכל עם התוירה, והתוירה לא מחבר אותו, כי הוא מול הישס. אז כדאי שהתוירה יהיה אצלו, אז הוא יתחיל את הנרחניקה, מה זה נרחניקה? לא ירס החוץ, מה זה ירס החוץ? לא ראית את הישס. חוץ ישס רב, תיר דו פרידה, קליפה, קליפה זה יש. זה אני נקוד מה שאני מביא. בוא נראה בסנים. לא, לא, לא זה שואל. לושנה הגמור היא, כדאי שהי נרחניקי משמאל, לא מצליח לשמאל. זה מחלוקת, אם אין על שמאל. המסקולני לא, בשמאל. לא, כדאי שהי נרחניקי משמאל, אני מזיז זה בימין. הלושנה צריך להפוך. כדאי שהי מזיז זה בימין, ונרחניקי בשמאל. אני אומר אותו הפוך, כדאי שהי נרחניקי משמאל, מזיז זה בימין. לא כך מדברים. כל פעם מסכים את הימין ואחר את השמאל. אני לא מגמור למסייר, צריך שתיהם, פיין. ועוד עתו יש לו מזוד ויש לך חניק. אבל הלוש תוכנית בגמור, לא מצורך בשמאל, כדאי שהם מזיז זה בימין, ונר חניקים בשמאל. אבל הלוש נאמור, יהפוך. כדאי שנר חניקים בשמאל, מזיז זה בימין. לא מקדים את הנר חניקים. אז זה דבר בבידה, כדאי שיהיה מזיזה. מה זה מזיזה? מזיזה מסמר את אחי ברמן יהודו לקודש ברכי. אבל כדאי שזה יהיה, צריך לראות נר חניקים. מה זה נר חניקים? לא ירס החוץ. מה הבעיה? אז פה יראה ואיסור לקיד שבריך מתחברים יחד, זה מזוזה. וזה מזוזה מימין, וכשנר חניקה, מתי זה קיים? מתי זה יכול להיות? מתי שיש נר חניקה? כשנר חניקה משמאל, מה זה נר חניקה משמאל? ואני די אבוי את זה, נר חניקה משמאל. או, זה מזיז זה בימין. מה הקשר? מה זה נר חניקה? נר חניקה, אני אומר, הוא ארץ החוץ דווקא. והיינל, איזבוינן הייטה במודי מצווה. וגם שעוסק בתוירה, מקיים עשה מצווה, וגם עוסק מלך חסודים, וכל מקום יש בשור יש פה יש ראש ולמה. יש את זה סינס חרם. אשר זה מצווה יסוף, זה נר חניקה משמאל דווקא. דו, או, זה המיטיס פילה, זה מזיז זה בימין. הוא מדגיש פה, מיטיס, לא שצריך ללמוד תוירה, גם עוד צריך ללמוד תוירה כל הזמן, אבל המיטיס, פעילה, כדי שבאמת יפעול, גם תוירה אפשרית גם בגייבה, ועד רבות. לא יזוכל, נעשנו שם המובס. ועוד זה, המיטיס, פעילה, זה מדוז מימן. וזה דמצוי של הוא ירס החוץ, שהיא באמס חוץ, רק שהיא מדרגת חוץ, שאפשר להירו. נשאל שאלה, יחוץ או לא חוץ, אפשר להעיר אותו. כי אתה מתחוכן, דבר אתה מתחוכן. נכון שיחוץ, אבל אפשר להעיר אותו, כי הוא...
לא חוץ חוץ, חוץ שאפשר להעיר אותו. אז איתם זכור, אני לא מתואר, אבל מה, יש בישס, אז זה אפשר להעיר. זה ידע למצוא יש להעיר את החוץ שבאמס חוץ, אבל שמדרג יש חוץ, כזה חוץ שאפשר להעיר אוי, שיש חוץ שצריך להרחיק אוי, לא תחוי עושה לגמרי. אבל מי שבמדרג הנעל, בייס קלטורי, מצלסי, בעבודה, כשמעמד על דעס עצמו כנעל, החוץ אפשר להעיר אוי. כשמה יהיה החוץ שלו, עוד ימית אספילס מזיזה בגלל. לידי, תרוסה ועבודוסה, משהו מקמון היוני, נעס לברך ביהם דחתור. קיצר, הבייס קדושה, שכולכת, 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 אז מה זה בייס? בייס הפשט, כל אחד יש לה בית שלו, שכנתי בסויכם. השום צורך להעיר. הוא יש נרחנקי משמאל, לידי מזיזה מימין, ועל ידי זה מזיז ימי ימי. נרחן לי קניון לו אלוהי רחוץ, ועוד לא ישראל יסבור לכתי בתחתוי. בקיצר, מה הנקודה של כל המיימר? זה גם קשור לפשט השוע. מחלויקס, לי ככורך מהקדוסוי. כך מביאים מרשוי נמהר מרשוי נמלאב, קדוש דגמורה. כל המחזיק במחלויקס אוי ובלאב, שנאמר לי ככורך מהקדוסוי. וכל המחלויקס יבא מסינס חינם, יש את מבא מהמחלויקס. אדם לא מוכן לשמוע את השני, זה מחלויקס. אוקיי, בואו נעשה סיכום, הזמן שנשאלו לנו קצת, בואו נסעקם את תוכן המיימר, מיימר מאוד חשוב, מיימר קל מאוד, אבל לא קל לקיים. צריכה בלעבוד. צריך להתרגל, להסתכל בעין, יומין על השני, לא לחפש את החסרונות שלו, צריך לשמור את הפה, לא לדבר. כל הלשון הרע ורכילס, זה בא כל המחלוקות. מנפחים דברים, מגזימים, שקרים, כך הולך כל המחלוקות. אדם מפטפט, אין לו מה לדבר, אז הוא ממציא, מפתח, קורה משהו, אתה רוצה לספר, לא עושה. מנפחים את זה ככה, כי זה יהיה מעניין. אחרי זה לא מעניין כל כך, כי שזה... כל מי יקשיבו לך, וכל מי ישחקו על הבדיחה שלך, צורך לנפח את זה, ועוד מגזימים. וככה אני לא יודע מה חלקס. הוא אומר, שמעת מה שהוא עושה? הוא אומר, תולך, שמעת, הוא אומר, עושה, הוא אומר. אולי יש לי טיפה את האמת, אבל כדאי שיהיה מעניין, אף אחד לא ישיר לך, אני לא יהיה מסורך עליו, צורך שיהיה מעניין. ככה, גם יתונים עושים ככה, וגם מדברים ככה, כל דבר שיהיה אטרקציה. עוד יש מחלוקת לך ככה, אחרי מלאב, מה? מלהיבים את זה, אבל... אוקיי, אז מה, בוא נעשה סיכום. הוא מתחיל בהתחלת המיימר שצריך להיות ואבטרח כמויכו וכלי להבט השם הלקחו. זה כבר דיברנו על זה, אל תרבב. מה יביא את הפרי יצחיים שצריך לפני התפילה קבלו לו מצב תרח כמויכו. לב, כל איש ישרו על כנף שוי. מעניין. כל נף שוי, כמו את עצמו. וכך עולים בתפילה, מדרגה לדרגה, שמע ישראל, מגיע לשמע ישראל, שזה השיא של התפילה, והכנתי פועל כל היום. לא מאהבתו את הכל לתפילה, עוד מסביר, בגלל שכל עניין של קדושה, ביטל. מה כל הבועד? כל הבועד של תפילה להגיע לביטל, כל היום לביטל. איך מגיעים לביטל? כדאי להגיע לביטל. אני מתחיל ואהבת את השם הלכה עוד. זה כל הנקודה פה, כי כל הסינס חינם בא מישס. ביטל זה בעצם התפילה, שמע עשור, מה זה שמע עשור? אבל כאן יבא יחוד, ביטל. דומה ללב, אהבת את השם הלכה עוד. ואהבת רק כמו יחוד. ואהבת רק כמו יחוד. כלי לבאהבת את השם הלכה עוד. מתרג מטל טרבא, הטרבא אומר, שאהבת רק כמו יחוד, כלי לאהבת את השם הלכה עוד. בקיצר,
הוא אומר ככה, יש פה עוד וורט מעניין. לפני התפילה, תולכה בלו ואהבתו לך כמוך. לא. הוא אומר ככה, מה זה תפילה? תפילה זה שמע ישראל. מה זה שמע ישראל? ואהבתו לשם מלכךו. כדאי שאתה תוכל להגיד ואהבתו לשם מלכךו, עוד לפני יצור להיות ואהבתו לך כמוך. אבל תראה בו מה, שאהבתו לך כמוך הוא כלי לאהבתו לשם מלכךו. אז מה זה אומר? אז מתחיל להתפלל, מה זה תפילה להגיע לבבתת שם מלכך, או מה הכלי לזה? והבטח כמוך. עוד לפני התפילה מתאים והבטח כמוך, כי זה כדאי שתיכל להגיד, והבטח שם מלכך, עוד לפני אתה תוכל להגיד והבטח כמוך. לא להגיד, זה שיהיה ככה. זה הקשר, אם הוא שם מתחיל את המיימר. תפילה זה שמע עשור. אבל מה הכלי לזה? בשביל מה הבאת אל תרבה פה? בלי לדעת מה הבאת אל תרבה. שבהבת ללכת כמוך הוא כלי לבבת את השם מלכך. אז את בהבת ללכת כמוך לפני התפילה, זה הכלי לשמה אסור על לבבת את השם מלכך. ומה זה לבבת את השם מלכך? הוא ביטל. כמו שמסבירים בחסידס, איך עוד? יהודי אומר איך עוד? אז הוא מיילה, הוא מבין שהכל בוטל, אז הוא מיילה, יהיה אוהבת השם על כך, הכל בוטל. אז ביטל זה היסוד לכל דבר. וכך מסביר פה שביאנקב כתוב נמנות שהוא ישיבים, כתוב נפש, ובאיסוב הוא ישישו ונפושס. שרב, שמעתי זה על פי דיק דיק ככה צריך לכתוב גם כן, אבל כך מישהו אמר לי. אבל לא הסתיר, ברוך, מה זה ברוך ניסיוני? הוא רוצה להגיד, איזה יכול להיות? בשש אתה אומר נפוש אויסי, בשישי, בשישי, אם אתה אומר נפש. מישהו אמר לי שאת ככה על פי דיק תראה, נכון? אני חושב, אני כמעט בטוח שמעתי זה עם אבא שלך, הוא אמר לי את זה פעם. אמר שום בת כנסת, שעפי דיק דיק בשבעים כותבים נפש, אבל זה לא משנה. אבל ברוך ניסיון, מה זה אומר? מה זה אומר? אוקיי, ואחר מדבר המידע זה טוי, מידע זה תיקן, מפרש את הגמורה, לא ללמיד אם רח כקונה ועל יקושי כארס, אז רח כקונה זה מידע זה תיקן, וקושי כארס זה מידע זה טוי, המידע זה טוי לא נתן מוקם לשני, ומידע זה מעשי נסכן, ופה מתחיל כל המידע סרוס. סיין נסכן זה היסוד, ואוז מתחיל, כל המידע סרוס אתם תוצאות בסיין נסכן. מה זה סיינס חינם? זה לא פרט, פשוט חינם זה חינם. אם זה איזה פרט, זה לא חינם. אבל חינם פשוט, אין פרטים פה, זה נקודה כלולס כזה, סיינס, בלי פרטים, בלי סיבה. זה נקרא חינם. לא באמת שונא אותו, אם אמרת הישר שלו, אבל לא, זה שונא אותו. עצם המציאות שלו, אמרת את המציאות שלו. ולמילה, המציאות של השני, ומה את המציאות שלו? ולמילה, שונא אותו. שמע אלו דבר טוב, מבטל אותו. הוא לא רוצה אישי שדם מישהו ידבר בשבוחוי. אפילו יש בי טעם שכלי, אבל הטעם זה לא האמת. זה כמו האנטיסמיטיזם שכל השנים, כל פעם היו להם תירוצים. פעם הם דיברו בלשון שהיהודים לא עושים, היהודים כן עושים, הם לוקחים כל הכסף. כל דור ודור הועיל סינה וקיימת מאוזנים לקדם, הלוכו בידוע שעשי סיינר ינקב, וכל פעם הם תרוצים. אבל זה תרוצים, זה מתחיל מסינה. הוא לא בשביל זה ממש. היהודים לא בסדר, לא מום בגלל. לא בגלל, בגלל זה לא האמת, האמת היא עצם הסינה. גם אצל חסידים מסנגלים, יכול להיות ככה, כי ברגע שחסידים התחילו לדבר על
יש, זה לא טוב, וגם אנשים פשוטים טוב. יש להם המון פשוט, המון, אבל זה הוריד מה הישס. אבל מה הם התחילו לחפש חתנים על הכסיר? אבל אני נולד אחר כך, זה לא מתחיל משום. ברגע שנוגעים במציאות שלו, אז יש לו 1,000 תירוצים, לא מול לסנוע. דהיינו חופש להדיגס עצמו. חפש, אדם רוצה רק לשטוף. הוא מחפש תירוצים, לא מעניין אותי ככה. כל בעתיו, בריאות, כל פעם אדם לא יוכל לעשות משהו שהוא יודע עם מפורש שזה לא טוב, אבל מלביש את זה במשהו. צריך את זה ככה וככה. וזה הכל הפך הקדושה. כי קדושה זה ביטל, זה קדושה. כשמתה רב מישהו, זאת אומרת שאתה יש, זה הפך הקדושה. הספירה הספירים זה השורש של הקליפה. וכקליפה זה יש, הפך הביטל. כל יום שקדושה זה ביטל. אז רק כקונה, אז רק כקונה, אבא שלו כופר טוב, הוא גמיש, כחומם, כן? הסתדר, יש אנשים שאי אפשר להסתדר איתו, לא טוב, זה הפך הקדושה. צריך לשמוע גם את השני, צריך להקשיב לו, צריך למצוא דרך להסתדר. מה אם זה כדאי לחזור אותו, כל אחד יחזור על זה, יחזור על זה, יש פה הרבה הרבה, ידעו מאוד קלים פשוטים, אבל צריך טוב טוב להגדיר את זה. גם מדבר פה, הוא מבטל את השני, את הרע שלו הוא מגדיל ואת הטוב שלו הוא מקטין, אפילו יש לו טוב, הוא מטל את זה. עוד אומרים, השני לא מבורר, אבל גם אתה לא מבורר, ואת הוא מנפח אתה לא טוב, נכון? יש לו לא טוב, אבל יש לו גם טוב. ואחר מר בריחס פה, שאדם צריך להצטער בצער של השני, יותר מהצער של עצמו, כי עצמו אין של אמצעות תירוצים, לא הוא מגיע לו, אבל השני צריך כן להצטער. יש פה ביטוי חשוב מאוד, הוא אומר ככה, מצד אהב ססרול, כל איכות ואיכות צריך להיות שמח בשלבוסוי וטוי וזה לא עושה. יהודי טוב לו, אני צריך לשמח. וגם הפוך. אבל מתי שלא יסוב לזה את זה, יש הפוך. הוא לא יסמר בשלבוסר, בטוי וזה לא עושה. וישומר, ויש לו יסורים. אשר באמס, לא הייתי בלבד צריך להשתת בצער אחד ושום של חווה אלוהי. צריך להסתר על יסורי, זה לא עושה, יויסר מיסור עצמו, נכון על אצלם. לא מכירת את זה, אפשר למצוא סיבות. ופה מרח בריחס, איך שאדם יוכל על עצמו כל פעם למצוא סיבה, לא מגיע לו. על עצמו לא יהיה טיינס, אבל השני, תורה מצחות. מה פה גמור מעניינת, צריך לברוכס הריפינה. הריפינה, יחמיצו לו 4 מיילס חובייס יין. בואי חכום על הנחמו, יום ללאי, לאי מר במילאי, תעשה חשבון נפש, לא מה יקרה לך. מה, אני לא בסדר, אתם חושבים אותי שעשיתי משהו לא טוב? אז מה הם אמרו לו? מה, כשבוך יקן נחשד לעשות לא טוב. אם הוא עושה לך, הוא לא אמר בסוף הגמור, בסוף הגמור, אמר לי שום שהוא באמת הוא שחש מה נפש, הוא מצא באמת, הוא אוהב שתורת הכן. הוא תיקן את זה, החוי מצופח ליין. זה לא סרי, זה לא אחד. אה? זה לא סרי, זה לא אחד. סתם בצער רואים. נו. זה לא אחד. כל הצרות, אתה צריך להצטער. האדם יבול, אתה צריך להצטער. האדם יבול, אתה צריך להצטער. האדם יבול, אתה צריך להצטער. וכולם אני צריך להצטער. איך אני שר גרף בסינכה. זה לא אחד, נשאר להם. צער רואים שזה לא זה. בסדר, אני אמרתי לך.
קודם כל, אתה לא ישמע כל הצרות, מה שמגיע לך, לא מגיע לך כל הצרות. אז מספיק מה שמגיע. כל יום עובד צהר. אנחנו מחר בעצם שם אנחנו מתחילים שיחה, שיחה שלה בשיחה מאוד מאוד יפה מחלק חס על קוירח, קשור גם כאן למחלויקס.